בואו נראה לכם את תמונת היום שלנו, תמונת יום גלובלית, ואנחנו רואים פה את האמריקאים, טראמפ ואסד ופוטין, המפציץ, המופצץ והנעלב, שזה פוטין אגב, למי שלא הבין, ריקלין. אתה הדבר הכי קרוב לפרשן מדיני שיש לנו. האם אתה חושב שהתקיפה הזאת הייתה מוצלחת? איזו מטרה היא שרתה ובאיזו הצלחה? התקיפה הזאת הייתה מס שפתיים, והיא הדגישה במיוחד את 8 השנים חסרות הפעילות והערס שאובמה השאיר, זה המורשת המרכזית שלו, שהוא פירק את המזרח התיכון. עם כל הכבוד וכל ההתעסקות בתקיפה הזאת, היא לא רלוונטית כמעט למדינת ישראל. הסיפור האמיתי שלצערי הרב לא מספיק מדברים עליו ולא מספיק דרוכים לקראתו, הוא מצד אחד הנחישות של מדינת ישראל וההודעות של ראש הממשלה אין ספור פעמים שהוא לא ייתן לאיראן להתבסס בסוריה בכלל ובמרחב של ציר של דמשק דרה ורמת הגולן בפרט, והנחישות של איראן כן להתבסס שם. וזה הולך להתנגשות, ואין דרך בינתיים שתמנע את ההתנגשות הזאת. ובסוף, אחרי הרבה פגיעות באיראנים, ואחרי שהרבה מהם מתים, זה חייב להתפוצץ, זה חייבת לבוא תגובה, ואנחנו נמשיך להפציץ אותם. אתה מעודד אותם, שטוב! ולכן אני אגיד שוב מה שאמרתי אתמול, אני אומר שוב, אף פעם לא מאוחר לבדוק את המקלטים. כולנו. אף פעם לא מאוחר, זה לא מיותר. גם אם בסוף בקיץ הזה לא יקרה כלום, לא מוקדם. לפעמים מאוד מאוחר. כן, נכון. אף פעם זה לא מיותר, לבדוק את המקלטים. גם אם לא יקרה כלום, שווה שכל בן אדם ידע מה קורה. טוב, אני עכשיו מתאים לי יונת השלום שלנו יריב. אני אל תבני עליי בעניין הזה. קודם כל, ההתקפה של טראמפ, מסכים עם ריקלין, זו התקפה לצרכי תקשורת בלבד, אין לה משמעות אמיתית. בעצם קיומה רק מגחיך בעיניי את האמריקאים ומראה שהם לא שחקן רציני באזור הזה. אפשר לעשות דיון שלם על אובמה, רק נזכיר שאובמה איים במלחמה אמיתית על סוריה, לא איזה התקפה לצרכי צילום, ובזכות האיום הזה רוב הנשק הכימי, זה לא אתה היית שהסברת שבזכותו יש נשק כימי? לאסד היה ארסנל של נשק כימי בצורה משמעותית הרבה יותר ממה שיש היום, ואם היה היום היו מפגיזים יותר. גם התמונות המזעזעות שאנחנו רואים זה טיפה לעומת מה שהיה לו אז. אז אובמה לפחות עשה שינוי בעניין הזה. לגבי מה שריקלין אומר, אין דיון ציבורי פנים ישראלי, מהרבה מאוד סיבות, בין היתר אין לנו את האינפורמציה. האם ההסלמה הזאת אכן הכרחית? האם אנחנו הולכים פה למלחמת אין ברירה? והאם אנחנו באמת מקבלים את ההחלטות הנכונות ולא לוקחים סיכונים מיותרים? להציע ויתורים טריטוריאליים לאיראנים? אנחנו אין לנו גבול עם איראן. אתה יודע, הסיבה שיש מתיחות בינינו לבין איראן היא לא בגלל שאנחנו מתגרים באיראנים. אבל איראן גם נמצאת בלבנון, בחיזבאללה, אבל חיזבאללה זה שחקן שנמצא שם הרבה מאוד זמן. אנחנו לא כל שעתיים מפגיזים בלבנון. אני אומר שוב, אין לנו את המידע, לציבור אין את המידע, אנחנו לא חשופים, זה מידע מודיעיני. אני מקווה שלא לוקחים פה סיכון מיותר. תראי, אני קצת נבוך, כי זה באמת נושא מאוד מעניין, אבל אני לא יודע עליו שום דבר. לא רק זה. אז מה למה ויריב הריקלין יודע? לא, אני אגיד מה כן, תראו, בסוף אנחנו יש דברים שהם כן גלויים ואנחנו כן יודעים, וזה שטראמפ הציב לאיראן, או לעולם יותר נכון, דדליין שעד אליו צריך לשנות את הסכם הגרעין עם איראן. הם צבאי, זאת אותו. הרבה יותר משמעותי מכל מה שראינו בסופה שהאחרון. יש לו ציפור עם צפון קוריאה, מדינה שיש לה כבר נשק גרעיני, והיא גם משטר הרבה יותר אכזרי ורצחני מהרצחנות של אסד, אם לומר את האמת. בקיצור, מצד אחד זה שמח, ואני כן מסכים עם יריב על דבר אחד. צפון קוריאה גם היא זאת שסיפקה להם את הקורה התרמית. הם קשורים אלינו. זה משהו, הראש שלנו בין הערים הענקיים האלה, זה קצת, אני לא יודע, לא יודע איפה לשים את עצמי. אבל כן, האמירה של יריב היא חשובה בעניין הדיון הציבורי. בסוף, כל עניין מדיני וביטחוני, שלרוב אנחנו לא יודעים את הפרטים עליו, יש עליו שאלה אחת. האם אני סומך על האנשים שנמצאים למעלה ומקבלים את ההחלטות? אז תגיד לא, ונמשיך לזה לגמרי. לא, לפי הנתונים שיש בידינו עד כה, גם הקבינט וגם צהל אגב, גם צהל בעניין הצפוני לחלוטין, מוכיחים שעד עכשיו יש על מי לסמוך, אני חושב שזה מרגיע. אני חושב שאנחנו צריכים לתרגל לעולם שהאמריקאים לא על כל דבר מביאים את כל נוסעות המטוסים ואת כל הצבאות שלהם. העולם השתנה, לצערנו, לשמחתנו, זה טוב לנו לפעמים ורע לנו לפעמים, וזה הדוגמה הזאת. מצד שני, גם טראמפ במוצר הוא די בדלן, אגב. כן, כן, ומצד שני צריך להגיד שטראמפ, עם כל הקשקוש הפצצה וזה, שיגע את העולם במשך שבוע, עשה סוג של הרתעה מסוימת בעניין הזה, והציב איזה סוג של גבולות. אוהבים אותם יותר, אוהבים אותם פחות, זו המציאות, ואיתה צריך להתרגל. אני חושב שגם כל העולם מתחיל להבין שיש פה איזה גבולות אחרים של מציאות, ואני חושב שבכלים שהוא השתמש בהם,
כהן השיג לא רע בשבוע האחרון. לא עושה כלום. אנחנו לא יודעים מה זה, אתה יודע. להפך, עשה את המצב יותר גרוע. אני מציג את המחויבות של רוסי לסור. יש לי הצעה אחת, הבטיח אולי לתת להם נולמם. על הפנים. אתה יודע מה מצליח להשיג? ריטוויט, זה מה שצריך. לא, אבל אני חושב כזה. יש לי הצעה גם לשימון ולכולם, אני מדבר על עיתונאים ואנשי תקשורת. קצת ספקנות. במה ספקנות, איתמר? איתמר, היא ממשיכה כאילו. הוא ממשיכה כאילו. אני אגיד לך מה ספקנות. כמה בניינים ריקים, היא ריסה כמה בניינים ריקים ואמר, מישן אקומפליש, תורם, בנדן ניצח. יריב, זה גם מה שאנחנו עושים כשאנחנו מפגיזים מטרות חמאס בעזה, אלא אם יש לנו הישג ישראלי, מקומי, גבה לישראל, הורדנו את המנהרה שלפי שר הביטחון, הייתה הכי גדולה, הכי ארוכה והכי יקרה. הודיע שהוא כבר הפסיק את בעיית המנהרות, שאין בעיית מנהרות, הוא מצא עוד מנהרות. לא, הוא אמר שעד סוף 2018 הוא צריך להפסיק את הכל, נשארו איתן עוד כמה בודדות, עוקבים אחריהם. ספקנות. אני אלך עם איתמר, ספקנות. הקרדיט פה צריך להגיע קודם כל למערכת הביטחון ולאנשים האינטליגנטים והחכמים שיושבים על פתרונות לעניין הזה, וזה צריך לשמח את כולם, ימין ושמאל, אף אחד לא רוצה את המנהרות האלו. זה כן שם את החמאס בנקודה מאוד מעניינת, שאין לו כלי נשק אמיתי מול ישראל, ושם אותו בשאלה, מה היום יותר אפקטיבי, לראות עלינו טילים ולחפור מנהרות, או להוציא אנשים לא חמושים להפגנות לא אלימות. או להפסיק את הטרור ואת הקריאה החמאסית להשמדת ישראל, גם אפשרות. תראי, אבל אחת את הפתרון שלו. מה? הוא לא מוציא אנשים לא חמושים להפגנות, הוא מוציא מחבלים שמניחים מטענים על הגדר, זורקים רימונים ויורים על חיילי צה"ל. ומה עם האופציה? מה לעשות? מה עם האופציה? לבנות אוניברסיטאות, לחנך ילדים, לעשות ספורט, יש עוד כמה אופציות. אתה יודע שיש 2 מיליון אנשים בעזה, ובין היתר יש שם גם בתי ספר וגם בתי חולים. יריב, אתה מגן עכשיו על החמאס ברצינות? לא, אני מגן על המציאות. אני רוצה להבין. אוקיי, ולהפך אני אומר, חברים, החשיפה של המנהרה יכולה לייצר שם מציאות אחרת.